ממוקד במציאות מאשר במחשבות. תסביר, תן דוגמה. דוגמה? לא יודע, נגיד קצת מחשבות לראש פעמים, אז איך כאילו נפסיק לדמיין, כאילו לזרום למחשבות ויותר להיות מרוכז במה שיש פה. אתה שמעת אותי אומר פעם להיות מרוכז במה שיש פה? לא. אז מה אתה רוצה? לא הבנתי עוד פעם. תגיד, יש לך... גם אני מבין אותו. לא, אני רוצה שהוא יסביר, אבל... אני מבין אותו בכל מקרה. וגם לא מבין אותו בכל מקרה. אני רוצה שהוא ידע להסביר את עצמו. לא, תסביר, תסביר. תן דוגמה לדוגמה. נגיד, אתה רואה אנשים מדברים, ואז כאילו קופץ לך לראש מחשבה על סוג של שיפוטיות כזאת, כלפי אחד מהם. אוקיי. זה אני חושב טוב, אני חושב לא טוב. אוקיי, איך אני אומר בזה? לצאת מזה. למה לצאת מזה? אתה באמת לא יודע. זה יכול להיות נכון. אז תבדוק אם זה נכון או לא נכון. בוא נדבר באופן כללי, איך להתחמק במחשבות שמציקות לך. בסדר, בוא נדבר באופן כללי. אומר לך, עכשיו תסתכל. מה הוא שואל? הוא שואל... זה דוקא מנפון. דוקא מנפון. לא, רגע, חכה. בוא נפרק את זה. הוא נגיד יושב בים. בסדר? עכשיו פתאום בא לו לראש מחשבה, אולי תדעו זאת בים. המחשבה הזאת מתחילה לשגע אותו, אבל לא נותנת לו מנוח. ופתאום הוא נזכר באיזה טראומה שקרה לו בים, שהוא פעם כמעט טבע. לא יודע מה. סיפור. אז אתה שואל, איך אתה יכול להתחמק מהמחשבות שנכנסות לך לראש ולהתרכז בכאן ועכשיו? מה זאת אומרת? כאן ועכשיו אתה לא חווה שיש בעיות. אתה אומר, איך אני יכול להגיע לכאן ועכשיו? מה הכוונה לכאן ועכשיו? הכוונה היא להיות מרוכז במה שקורה כאן בלי לחשוב על דברים נוספים. כי המחשבות הנוספות משגעות אותך. עכשיו בוא תסתכל. קודם כל בעיקרון, אם אתה תחשוב רק על כאן ועכשיו ולא תהיה לך שום משמעות, זה אתה מבין את זה, נכון? כי אתה נהנה להיות בים, רק בגלל שאתה לא חושב על כאן ועכשיו. כי אם היית חושב רק על כאן ועכשיו, אך פסלם אותה בים או בכלא. לא, אבל זה יש לו איזה משמעות עבורי, וזה יש לו פרשנות אחרת. עכשיו הנושא פשוט. כשקופצת לך מחשבה, אם אתה תנסה לברוח ממנה, היא לא תנטוש אותך. זאת אומרת, היא תוודא שלא זה. היא כאילו נכנסה בראש. המחשבה נכנסה לך לראש והיא תרדוף אחריך עד שתכיר בקיומה. תראה, אתה אוהב שמשפילים אותך? לא. לא אכפת לך שמשפילים אותך? כי אם לא אכפת לך שמשפילים אותך, אז תחשוב שהמחשבות משפילות אותך ותקבל את זה. אתה אומר, לא, המחשבות משפילות אותי, לא מתאים לי. אני רוצה שהם יהיו איך שאני רוצה. לא, אז זה מפריע כאילו... אז מה אם זה מפריע לך? אבל זה משפיל אותך, זה פוגע לך במה שאתה רוצה. אתה רוצה ליהנות, ופתאום בא איזה מחשבה, ואומר לך, לא, אל תהנה. אתה אומר, מה זאת אומרת? אתה אומר לך, אני רוצה שלא תהנה. היא משפילה אותך. עכשיו, מה שאני אומר, שכמו שאתה לא אוהב שמשפילים אותך, גם מחשבות לא אוהבות שמשפילים אותן. אם באה מחשבה, ואתה משפיל אותה, אתה אומר, לכי מפה, לכי מפה. אתה אומר, אז מה פתאום, למה שלכי מפה? אני פגוע. עכשיו אני אבוא, אני אעשה דווקא להיכנס פנימה. על הפרינציפ. מה שאני מנסה לומר, הפתרון זה לא לברוח במחשבות, הפתרון זה להבין אותם. תבין, אם יש לך נגיד מחשבה שאתה יושב עם אנשים, ופתאום אתה רואה מישהו מדבר, ואתה אומר, הוא לא מדבר עליי, נגיד, אתה לא צריך לברוח מזה, כי אם אתה תגיד, לא, מה פתאום, לא מדברים עליי. ישר תבוא מחשבה, רגע, מה זאת אומרת, מה פתאום, אולי הם כן מדברים עליך? מה, למה אתה אומר שאולי הם כן מדברים עליך? תבין, אין לזה פתרון, אם אתה תברח, תרדוף אחריך. מה שצריך לעשות זה לא לברוח למחשבה, זה לדבר איתה, לכבד אותה. שהמחשבה, אבל בפרופורציה, זאת אומרת, המחשבה באה אליך ואומרת לך, אתה יודע, מדברים עליך. אז אתה לא שומע שמדברים עליך, אמרת, מדברים עליך. מה שאתה צריך לעשות זה לא להשפיל את המחשבה. תגיד, לא, פתאום, לא מדברים עליי. לא, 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 לא מדברים עליך. אבל תגיד לה, מה מדברים עליי? ואז מה הם מדברים עליי? ומה קרה שמדברים עליי? ואז היא תגיד, רגע, אבל אם מדברים עליך, אולי מתכננים להרוג אותך. יכול להיות, איך אתה יודע, אולי הם בדיוק עכשיו זוממים איך להרוג אותך, יכול להיות. אז אתה צריך לבדוק בהיגיון, מה ההיגיון? ההיגיון אומר שיכול להיות שמתכננים להרוג אותי, כן או לא.
עכשיו זה עובד לשני חלקים. מצד אחד זה לא הגיוני שהם רוצים להרוג אותי, אבל מצד שני, יכול להיות שהם רוצים להרוג אותי. שניהם, עכשיו מה האמת? שניהם נכונים. יכול להיות שהשולחן הזה פתאום יעוף באוויר, אבל הגיוני שאולי יעוף באוויר, אבל גם הגיוני שאולי הוא פתאום יעוף באוויר, נכון? אתה מבין אותי? הגיוני שהוא יהיה פה, ושהוא לא פתאום ידבר, הגיוני שאולי פתאום הוא ידבר, אולי פתאום הכל ישתלם ורוצים לדבר. אתה יכול להגיד שזה לא הגיוני? אולי זה, אולי כן זה יקרה. עכשיו, מה שאני בא להגיד, צריך לכבד את המחשבה ולהתייחס אליה בכבוד הראוי, אבל לאמת אותה עם א', בסוף אתה לאמת אותה עם א', לבדוק עד כמה היא אמיתית. זאת אומרת, שאם אתה רואה שמדברים עליך, אתה צריך להגיד נכון, אולי מדברים עליי, אבל ההיגיון שלי אומר לי שלא מדברים עליי, ומהצד שאני חושב שאולי מדברים עליי, אז זה גם לא משנה אם מדברים עליי. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו, אל תתכחש, אל תגיד, לא, מה פתאום, לא מדברים עליי. כי אם אתה תתכחש, זה ירדוף עליי, תגיד, לא, אולי כן מדברים עליך, אז אתה צריך להגיד, נכון, אולי אל תשלול, תגיד נכון, אולי מדברים עליי, ואולי אפילו יקרה לי מזה דבר רע, אבל גם אם זה יקרה זה בסדר. מה הבנת? מה זה בסדר? זה לא בסדר. ואם זה לא בסדר, אז זה גם לא בסדר, מה שאתה רוצה. רק אל, רק אל תתנגד לזה. אבל תלך עד הסוף. זאת אומרת, כל המחשבה. לא משנה את המחשבה. לא, יותר, כל המחשבה שקופצת. נגיד שקופצת לך מחשבה שעברה לך, אולי תשתגע. פתאום אתה מרוב לחץ, אולי נשתגע. תגיד, נכון, אולי נשתגע, זאת האמת. אם אני נשתגע, אני אשתגע. מצד אחד זה הכי טוב, מצד שני זה הכי גבוה, מצד שני זה לא משנה. וזהו, זאת האמת, זו באמת האמת. האמת היא שיכול להיות שאני אשתגע. אבל זה גם לא משנה, זה גם טוב, וזה גם רע. וזאת האמת, זהו. ואין לך הרבה מה לעשות בנדון, כי זה יכול להיות, מה תעשה? ואף על פי כן, בהיגיון, כנראה שאני לא אשתגע. יש כאילו, אני כאילו אומר, יש את ה... כן, יש את הסיבתיות שלנו, ויש את המקום שאין בו כללים. אז מהצד של הסיבתיות שלנו, אתה מבין שלא הגיוני שאני אשתגע, למה שאני אשתגע? אבל מהצד שאומר לך, לא, אבל הסיבתיות לא נכונה. תגיד נכון, יכול להיות שהסיבתיות תפסיק לעבוד בעוד רגע, יכול להיות שהיא תשתנה, אבל אם היא תשתנה, אז זה גם הכי טוב, גם הכי רע, וזה גם לא משנה. מה הבנת? שכל מחשבה שקופצת לראש, זה כאילו משהו שאתה רוצה לברוח ממנה, אלא להבין אותה. לבדוק שהיא לא יוצאת מפרופורציה. לבדוק את האמיתות שלה. לבדוק שהיא לא יוצאת בפרופורציה. זאת אומרת, אם אתה באמצע משהו ופתאום בא לך איזה מחשבה, אולי יקרה משהו, אולי איזה מחשבה שמציקה לך, אל תתחמק ממנה, תגיד, תבדוק אותה. האם באמת זה הגיוני, זה לא הגיוני, זה כן הגיוני, זה אפשרי, זה לא אפשרי. אני אומר לך מראש שכל מחשבה שתבדוק אותה היא גם אפשרית, היא גם יכולה להיות נכונה. אין, כאילו, אל תצפה שאם תבדוק, תגיע למסקנה שהיא לא יכולה להיות נכונה. זאת אומרת, אני אומר לך מראש, כל מחשבה שתבדוק, האם נגיד שלדוגמה, אתה אומר, אולי פתאום ידרוף אותי אריה. עכשיו, אם אתה תפעיל את הראש, אתה תגיד למסקנה שבאמת אולי ידרוף אותך אריה. זה לא שאני אומר לך, לא, תבדוק את האמת, ואז תגלה שלא יכול להיות. אם אתה תבדוק את האמת עד הסוף, אתה תגלה שיכול להיות שידרוף אותך אריה, אבל אתה גם תגלה שזה לא משנה אם ידרוף אותך אריה. כאילו, אם אתה בודק את האמת, אבל לא עד הסוף, אז אתה אומר, רגע, אבל מה זאת אומרת, אבל יכול לדרוף אותי אריה. אז שאתה חושב שבדקת את כל מה שאתה יכול. זה הכוונה עד הסוף. מה אתה מבין? בגלל המחשבות? כן, מה הבנת? שצריך לבדוק את האמיתות שלו, לא לברוח. ומה אני אומר? שאם תבדוק, מה תגלה? כל מחשבה, גם יכול להיות מוכנה, אבל לא לברוח מהמקום שזה יכול להיות. בוא ניתן את הדוגמה, אם אתה עומד מול אריה בספארי ובאה המחשבה שאומרת אולי יטרוף אותי אריה, אז אתה לא צריך להתחמק מזה, פשוט תבדוק מה האמת, האם באמת יכול לטרוף אותי אריה, כן או לא, ואז אתה תראה שהוא באמת יכול לטרוף אותך, אז תברח. אבל אם אתה יושב בבית ואומר אולי יטרוף אותי אריה, אז אתה אומר רגע, אבל זה לא יכול להיות שיטרוף אותי אריה, איך יטרוף אותי אריה, אין פה אריה. אבל יבוא לך במחשבה, רגע, ואולי בכל זאת יבוא פתאום, אולי פתאום יבוא, איכשהו. תגיד נכון, אולי פתאום יבוא, אבל גם אם יבוא, זה בסדר, זה יבוא. ויש את ההתמודדות הנוספת. הבנת את הנושא? שאלות על הנושא?